אז מתי הופך מבצע צבאי למלחמה? הגדרה נתונה בעצם רק להחלטת ממשלה, אבל המשמעות הכלכלית מתברר היא אדירה. גם אם משרד האוצר אכן יפעיל תוכנית פיצויים ליישובים ולערים שהם בטווח 40 קילומטר מעזה, ומדובר בזה, יש לזה משמעות גדולה מאוד לגבי האחרים שנמצאים מחוץ לטווח הזה. חבר הכנסת אראל מרגלית, מפלגת העבודה, נמצא כאן, שלום. שלום. פרשננו, נמצאים גם כן ועוקבים בדריכות אחרי מה שקורה. תסביר מה המשמעות של הגדרת המבצע כמלחמה. תראה, אני נמצא בוועדת כספים ואנחנו דנים בנושאים האלה. אני גם קצת התפלאתי שהכנסת יצאה לפגרה בשעה כזאת, אבל זה נושא אחר. ובעצם העניין הוא כזה, הממשלה דווקא הייתה הגיבה מאוד מהר, אבל היא באה לתחום הכלכלי עם איזשהו פקאג' שאמר, אנחנו ניתן לכם דברים דומים שנתנו במבצע עמוד ענן. אבל עמוד ענן, מה לעשות, היה 8 ימים, זה היה משהו אחד, ועכשיו אנחנו במקום אחר לגמרי. ומה שאני טוען, רבותיי, אנחנו נמצאים עכשיו הרבה יותר קרוב למה שהיה מלחמת לבנון השנייה, ששם זה היה 34 ימים, עכשיו אנחנו מדברים על 24 ימים, וזה לא נראה כאילו זה הולך להיגמר. ואני אומר את הדבר הבא, יש קרן פיצויים לנושא הזה שיש שם 5.5 מיליארד שקל. זה קרן שאנחנו האזרחים חוסכים. ואני אומר, 40 קילומטרים בסדר גמור. אלה האנשים שנפגעו יותר. בשבעה קילומטרים הראשונים זה אנשים של קו העימות, להם צריכים לקבל הכי הרבה. אבל אני שואל את עצמי, ואני מסתובב הרבה בארץ עם עסקים קטנים שיש להם עד מיליון וחצי שקל מחזור, שבין אם אתה, יש לך מסעדה ובעצם אף אחד לא בא, או יש לך איזשהו קיוסק, או יש לך איזושהי מספרה, או יש לך איזושהי סנדלריה, ואני אומר את הדבר הבא, בואו נסתכל בצורה רחבה יותר, קצת יותר כמו שזה היה במלחמת לבנון השנייה, שהיו משהו כמו 80 קילומטרים. אז אתה אומר שמישהו מנסה לחמוק מהגדלת הפיצויים? לא, אבל מה שהוא מציע זה דבר חדש, זה אף פעם לא היה מה שאתה מציע. מה שאני אומר זה קודם כל, בואו נסתכל ונגדיר, זה מבצעים יש בסופר, זה נראה יותר כמו מלחמה. אתה היית משנה קודם כל את ההגדרה של צוק איתן ממבצע למלחמה. ההגדרה לא רלוונטית, זה מלחמה, יש מישהו ספק שזה מלחמה? זה לא. ההגדרה זה עניין משפטי. זה מה שהראל אומר, שההגדרה מאוד משמעותית, כי היא תחייב את... זה לא משמעותית, כי צריך לשלם לאנשים, בין אם זה מבצע ובין אם זה... הראל, הגדרת המבצע יש אזעקה בתל אביב? לא, צעקתם לי משהו באוזן, אני מקשיב. קודם כל, כשאני מדבר למצלמה, אני מדבר בעצם למי שנותן לי הוראות באוזן. אז אין. אני רוצה להבין, אם משנים את ההגדרה מאזעקה, ממבצע למלחמה, זה יחייב את הממשלה בעצם לשלם פיצויים להרבה יותר אנשים. לא, זה יוצר אווירה ציבורית. כלומר, לקחת ולשים את זה על אש קטנה, לקחת ולהגיד, אנחנו לוקחים את האקוויבלנט של מבצע עמוד ענן של 8 ימים, זה כאן לא רלוונטי, ולהגיד, יש פה מלחמה, אנחנו באמצע מלחמה, ואנחנו נתייחס בסופו של דבר לנזקים הכלכליים כמו מלחמה. אומרים לעורף, אנחנו נשענים עליך, אתה העורף שאנחנו גאים בו. זאת אומרת, זה לא מחייב משפטית בעניין הפיצויים, אבל זה לא מחייב, אבל זה נותן אווירה ציבורית אחרת ללכת רחב יותר. לא, אבל הרי אתם מבלבלים יותר מדי דברים, ואני ראיתי גם אתמול בעיתון כתוב שאם תהיה מלחמה ישלמו פיצויים וזה, מאיפה כל הדברים האלה? אנשים ממציאים דברים ואחר כך מצטטים אותם ונתפסים לזה, אין שום קשר, אין שום קשר מהדברים. סבבה, צריך לשלם או לא? למה לא? מה שיש ככה. כי יש כסף, תקשיב. הוא בא מהממשלה, בממשלה לא משלמים. הוא כבר לא בממשלה. לא, אני לא בממשלה. אתה במנטליות עדיין. אני לא בממשלה ולא חוזר, אבל לא, אבל... never say never, אתה יודע. לממשלה אין כסף משלה. תפסיק עם השטויות, אני שומע. מה זה כסף משלה? זה כסף שלנו. בדיוק. מעולה. אז בתוך התקציב הזה, מלחמה זה לא רק לוחמים, זה גם כלכלה. רגע, בוא נעשה סדר. אז רגע, אני רוצה להבין, דורון קוני, אתה היית מסעדה בתל אביב, למשל. מסעדה בתל אביב, כמו ש... וכולם שם אוכלים קש עכשיו. וכולם אוכלים קש. היא זכאית לפיצוי או לא? אז הממשלה צריכה לעשות תוכנית שיכולה לסייע למי שנפגע במימון. מה זה תוכנית? יכולה לסייע בקרנות, אבל אין דבר כזה שיש פיצוי אוטומטי. במלחמת המפרץ, כל תל אביב וכל המשק הושבת, אף אחד לא נתן פיצוי על כלכלה ושפל. לא, אי אפשר גם, אין מאיפה לתת כסף. יש מאיפה לתת. אם עושים חוק מע"מ אפס, אז יש מאיפה לתת. אין כזה דבר אין מאיפה לתת. כל דבר אפשר לתת, ומלחמה היא לא רק לוחמים, היא הכלכלה. ויש אנשים שנפגעו, אין להם מה לאכול, ירד להם הכנסות 80%, צריך לתת להם כסף. תראה, שנייה, שנייה.
יש 5.5 מיליארד שקל שאנחנו חסכנו. אנחנו חוסכים את זה בקרן מיוחדת למלחמה. נכון, ראית? אבל לא, זה חלק מהמלחמה. לבתים שיהרסו במלחמת לבנון השנייה. הרי מה קרה במלחמת לבנון השנייה? קראו לזה מבצע 7 חודשים, אבל אמרו, בסופו של דבר אמרו, רבותיי, היה פה 80 קילומטר, צריכים לתת פה פיצויים רציניים, ובאו ועשו פעולה. עכשיו, מה שאני אומר זה את הדבר הבא. אם אנחנו ניתן פיצויים כמו שצריך לעסקים, ניתן לעסקים להתגלגל ולא נתקע אותם. ומה זה בסופו של דבר יעשה? אז מישהו שיש לו מסעדה, הוא לא יפטר 2 עובדים, אלא הוא ימשיך לעבוד. ומי שיש לו סנדלריה, ימשיך לעבוד. ואנחנו ניקח את הערך האמיתי של הנזק. אבל אני לא מקרן רחוש. אני לא מקרן גרון. דרך אגב, אפשר לעלות גם לצורך העניין הזה מס באחוז אחד, ואת הכסף הזה לשני. אני ודרך אגב, צריך למצוא פתרון. ולא למצוא אותם עוד חודשיים. אנחנו חייבים לסיים את הדיון הזה. אני חושב שזה תחרות צעקות, אבל תן לי 2 משפטים להגיד. לא, לא, לא. אני אתן לך חצי משפט וסוגרים. אבל אני אומר, בעיקרון יש עניין של סולידריות. כשאזור אחד נפגע, הממשלה לוקחת מכל האזרחים ונותנת לאותו אזור. הממשלה אין לה מספיק כסף לתת לכל האזרחים. יש לי חדשות בשבילך, גם במרכז נפגעים, ואני רוצה... בוודאי, ולא באותה מידה. אוקיי, חברים, תודה רבה. תודה רבה, ואם אני מסכם, אז הייתם כאן 2-1 בעד הגדלת היקף הפיצויים והגדלת טווח הפיצויים. לפני הרבה דברים אחרים. נכון. יפה.